ונונו העביר לסנדיי טיימס פירוט מלא עם 60 תמונות שהוא צילם בסתר. אנחנו לקחנו את האינפורמציה הזו וממנה אפשר להכיר את הקריה למחקר גרעיני. לקחנו את כל 60 התמונות ומחלקי הכור השונים חיברנו אותם לאינפורמציה שהוא מסר, ובאמצעותם איבדנו עבורכם בהדמיית מחשב סיור תלת מימדי במתקן הזה כפי שטרם נראה על מסך הטלוויזיה. בואו ונראה. רק ככה, מהחלל אפשר לצלם את האתר הסודי ביותר של מדינת ישראל. שום מטוס לא מורשה לטוס כאן. רק עדותו של איש אחד, מרדכי ואנונו, חשפה מה מתרחש בתוך שורת המבנים הזאת, מוקפת הדקלים, שורת המכונים כפי שהם נקראים כאן. זה מכון מספר 1, הסמל של דימונה, כיפת הכור הגרעיני שמתנשאת לגובה כ-20 מטרים. עד היום ראינו אותה רק מרחוק, ואנונו לקח אותנו פנימה, לתוך הכור. הצרפתים בנו אותו, כור מים כבדים בשנות ה-50. עוצמתו המוצהרת 24 מגוואט, וזה הסוד הראשון שחשף ואנונו. עוצמתו של הכור גדולה פי 3 ואולי אפילו פי 5 ממה שסברו עד היום. הכור הזה, גילה ואנונו, מייצר 40 קילוגרם פלוטוניום לשנה, כמות מספקת לייצר 10 פצצות גרעיניות בשנה. אבל נמשיך בסיור. צמוד אל הכור מכון 3. כאן מייצרים את מוטות הדלק שמניע את הכור, וגם ליתיום 6, מרכיב נוסף של הפצצה. זה מכון 5. כאן מצפים את מוטות הדלק של הכור באלומיניום. מכון 6 הוא תחנת הכוח, מספק את החשמל. במכון 8 המעבדה, ובתוכה סוד נוסף שחשף ואנונו. כאן מייצרת ישראל אורניום מועשר, שכמו פלוטוניום יכול לשמש חומר בקיע לפצצה. את האורניום מייצרים כאן בצנטריפוגות גז, ממש כמו שמנסים עכשיו האיראנים לייצר. לפי גודלו של הבניין נראה שכמות האורניום שנוצרת כאן לא משמעותית. נמשיך, גם כאן במכון 9 מייצרים אורניום מועשר, תוך שימוש בלייזר, פטנט ישראלי ייחודי. מכון 10 מייצר את האורניום המדולל, מרכיב חשוב לייצור פגזים חודרי שריון. מכון 4 מטפל בפסולת הרדיואקטיבית של הכור לפני שתוטמן באדמה. וזה, בניין ארוך בין 2 קומות ללא חלונות, זה הסוד הגדול של דימונה, מכון 2. מתחת לשתי הקומות התמימות למראה, יש עוד 6 קומות שקבועות בעומק האדמה. ואנונו הראה לעולם את מה ששום לוויין לא הצליח לראות עד היום. כאן הקימה ישראל מפעל להפרדת פלוטוניום, שתכליתו אחת, לייצר פצצות אטום. בשנות ה-60 ביקרו פקחים אמריקנים בקומה הראשונה של המבנה. הם ראו את המסעדה והמשרדים, קיר מיוחד שנבנה שם, הסתיר מעיניהם את המעליות שיורדות למטה, לתוך האדמה. אבל נצא שוב החוצה, משאיות מביאות מן הכור את מוטות האורניום שעברו עיבוד. דרך הדלתות הגדולות תופס מנוף את המוטות ומוריד אותם לחלל הייצור הגדול בעומק 4 קומות. המוטות נטבלים במיכלים של חומצה חנקתית, מתבשלים כ-30 שעות, ואז מערכת צינורות שואבת את המים ובהם האורניום והפלוטוניום. בתהליך כימי מופרדים החומרים, נאפים בתנור שממנו יוצא כדור קטן של 130 גרם פלוטוניום, קילוגרם ו-700 גרם פלוטוניום בשבוע, כש-4 קילוגרם הם כבר פצצה, כמו הדגם הזה שצילם ואנונו. ממפלס 2 אפשר לצפות על התהליך. מרפסת הוקמה כאן לאורחים רמי מעלה, מכונה מרפסת גולדה. וזה חדר הבקרה, כפי שצולם על ידי ואנונו. רק 150 עובדים מורשים להיכנס לכאן, מבקרים רק ראש הממשלה, שר הביטחון וקבוצה קטנה של שותפי סוד. מצויד במצלמה נסתרת, ואנונו הסתובב בין החלקים השונים של מכון 2 וצילם. לא רק פלוטוניום מייצרים כאן, במפלס 4 גילה ואנונו מייצרים חומר הנקרא טריטיום, שמשמש לייצור פצצות טרמוגרעיניות, פצצות בעלות עוצמה רבה עוד יותר מפצצת אטום רגילה. כאן מיוצרים עוד 2 חומרים הכרחיים לפצצה, ליתיום ודיטוריום. כל הרכיבים האלה נלקחים למפלס 5 ליחידה המכונה MM2, מחלקת מתכות 2, וכאן הם מורכבים יחד לפצצה גרעינית. במפלס מתחת חדר אירוח שבו צילם ואנונו את מה שמומחים זיהו כדגם של פצצה טרמוגרעינית ישראלית בעוצמה של פי 10 והפצצה שהוטלה על הירושימה. מומחים שניתחו את עדות ואנונו קבעו כי עד שנות ה-80 יצרה ישראל בין 100 ל-200 פצצות גרעין, מה שהופך אותה למעצמת הגרעין השישית, אולי אפילו החמישית, בעוצמתה בעולם. ואת עיבוד המחשב הזה עשינו אך ורק על בסיס הנתונים שמסר מרדכי ואנונו לסנדיי